פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בעקבות הפרעות, הזוועות והחטיפות שהתרחשו בשבעה באוקטובר, פתחה מדינת ישראל במלחמה נגד ארגון הטרור הרצחני חמאס שחולל אותם, ואז כשהתברר לרוצחים שמדינת ישראל נחושה לחסל אותם, הם פנו לדרום אפריקה, שוחרת השלום והצדק, כדי שתתבע את מדינת ישראל בבית הדין הבינלאומי שהוקם בהאג לאחר מלחמת העולם השנייה, שבמהלכה בוצע רצח עם כנגד העם היהודי, והיא תאשים אותנו היהודים ברצח עם, ובשם המוסר המערבי שלאורו מחנכים ראשי החמאס את ילדיהם, תדרוש מבית הדין בהאג להוציא צווים נגד מדינת ישראל, שימנעו ממנה להמשיך במלחמה, שמאיימת לחסל את אנשי החמאס, ובכך לאפשר להם להמשיך ולחנך את הילדים שלהם, לשנוא את המוסר המערבי שמהנציגים שלו הם מבקשים עזרה. אלא חברים, שהחמאס לא היחיד שנוהג בצביעות בסיפור הזה. גם העמים שעליהם נמנים השופטים לא צדיקים גדולים. שאלתם את עצמכם, מי השופטים שמייצגים את המוסר והצדק בבית המשפט המכובד והבינלאומי, שאמור להכריע האם מדינת ישראל מבצעת רצח עם? מן הסתם מדינות מוסריות כמובן, נכון? רוסיה שמנהלת מלחמה מאוד מוסרית נגד אוקראינה, סין ששקועה עד מעל לראש בדאגה לזכויות אדם, לבנון שמשמשת חממה לארגוני טרור שקוראים להשמדת מדינת ישראל, וכך סומליה וג'מייקה שידועות בתרומתן העצומה למוסר ולצדק האנושיים. מקומם, מתסכל, לא את מי שמכיר את ההיסטוריה, אותו קשה להפתיע. למה? כי הוא יודע שאירופה מאז ומתמיד הייתה בית גידול למוסר מזויף וצבוע, לפחות בכל מה שקשור ליהודים. רוצים דוגמאות? יש הרבה. האם ידעתם שאירופה, שעל האדמה שלה נשפך דם יהודי יותר מאשר בכל יבשת אחרת בעולם, הייתה מחלוצות המוסר והצדק והדאגה לבעלי חיים כבר בשנת 1889, כשלאזרחים עצמם עוד לא היו יותר מדי זכויות, נאסרה השחיטה היהודית בסקסוניה ובשוויץ, מתוך דאגה לצערם של בעלי חיים כמובן, ובנורווגיה זה קרה בנובמבר 1929, 10 שנים לפני שהחלה שחיטת היהודים בדיוק באותה יבשת. אלא חברים, שלא רק המדינות האלה היו נאורות, גם הרוסים היו. באוגוסט 1902, הצאר הרוסי שנודע בדאגה שלו לזכויות אדם, אסר על השחיטה היהודית בטענה שמדובר בצער בעלי חיים, וכך קרה גם מאוחר יותר, נכון, בגרמניה הנאצית. באוסטריה לעומת זאת, התקבל האיסור על השחיטה רק ב-1958, וכיום השחיטה היהודית אסורה במדינות כמו נורווגיה, שוודיה, שוויץ והולנד, שמארחת את בית הדין שבו הוא אשמה מדינת ישראל ברצח עם, וגם היא מתוך דאגה עמוקה לבעלי חיים. כששאלתי פעם את סבתא שלי, איך זה שלמרות שאירופה הייתה החלוצה בדאגה לבעלי חיים, התושבים שלה לא הפכו למוסריים יותר או לרחמנים יותר בגלל זה? וסבתא שלי שתקה. וכאן חברים עולה שאלה גדולה, איך ייתכן שיבשת שפעלה כל כך הרבה לטובת בעלי חיים, דווקא בחצר שלה התרחשו המלחמות הארוכות והאכזריות ביותר? האם זה לא מוזר שדווקא על האדמה שלה התרחשה השואה שבה נרצחו יהודים במיתות משונות, שחוקי המדינות אסרו להשתמש בהם אפילו נגד בעלי חיים? איך אנשים יכולים לנהוג בשניות מוסרית שכזאת? האם הם לא מרגישים בשקר שבמוסר שלהם? מה? הם לא רואים את הצביעות? איך אנשים שכל כך מרחמים על בעלי חיים, כל כך מתאכזרים לבני אדם? איך קורה שחברות רכב, שעד הרגע הזה מתחמקות מלהודות בפה מלא, שהם השתמשו בשיער שנגזז מאחינו הנרצחים, כדי לרפד את מושבי הרכבים שהם ייצרו, היום מתגאים שהם לא משתמשים באור של בעלי חיים לאותה מטרה? איך דחקו בעלי החיים את בני האדם מהמרכז המוסרי באירופה? איך קרה שהיחס לבעלי חיים דחק את היחס לבני האדם והפך לממד של המוסריות?
ובכן חברים, את התשובה לשאלות האלה אפשר למצוא בעזרת שני אירועים. אחד התרחש בגרמניה והשני בארץ ישראל. הראשון התרחש בגרמניה שנים לפני השואה. זה קרה כשביקר בגרמניה ראש ישיבת סלבודקה הגאון רבי משה מרדכי אפשטיין, זכר צדיק לברכה. באחד הימים הרב צעד עם המלווים שלו לאורך הסדרה, ואז הוא הבחין באישה גרמניה ומתורבתת שמנשקת את הכלבלב שלה, והרב הזדעזע והפטיר מפיו את הפסוק, זובחי אדם עגלים יישקון. כששאלו אותו המלווים למה הוא הזדעזע, אמר להם הרב שבמקום שבו מנשקים בעלי חיים, אפשר ויזבחו בני אדם. אז זהו חברים, לפני שאתם מתרכזים ולפני שאתם מאשימים את הרב בקיצוניות, יש לי שאלה. מי בעיניכם מוסרי יותר? גרמניה שמנשקת את הכלב שלה, או רב שמזדעזע מכך? הגרמניה שנמנית על העם שרצח, או הרב שנמנה על העם שנרצח? והסיפור השני, באחת התמונות המפורסמות של הגאון הצדיק רבי אליהו לפיאן זכר צדיק לברכה, הוא נראה מניח קערת חלב לפני חתול קטן. החתול הזה, כך הסביר הרב לתלמידים, מסתובב באזור של הישיבה כבר לא מעט זמן, וכנראה שהוא האחראי הישיר להיעלמות מכת העכברים שפקדה את הישיבה. האם לא מן הראוי להכיר לו טובה? שאל אותם הרב. נכון, הסיפור הפוך. בעוד הרב משה מרדכי אפשטיין, זכר צדיק לברכה, הזדעזע כשראה אישה מנשקת כלב, הרב לופיאן הרגיש חובה להכיר טובה לחתול. האם אין בכך סתירה? וחוץ מזה, למה קבע הגאון רבי מרדכי אפשטיין שבמקום שמנשקים בעלי חיים יזבחו בני אדם? מה הקשר בין אהבה לבעלי חיים לשנאה לבני אדמה? אי אפשר גם וגם? תשובה לשאלות האלה חברים מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת משפטים מצווה משה רבנו את בני ישראל על מצוות עזוב תעזוב אמו, שעוסקת בצער בעלי חיים, שנאמר, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב אמו. לפי המצווה הזו, האדם נדרש לסייע לפרוק מסע מעל חמור שקורס תחתיו באפיסת כוחות, ולמנוע ממנו צער, גם אם מדובר בחמור של השונא שלו. למה? כי החמור לא אשם בכך שהבעלים שלו נמצא בסכסוך איתנו, כפי שמבואר בספר החינוך, וכך הוא כותב. משורשי המצווה, ללמד נפשנו במידת החמלה, שהיא מידה משובחת, ועובר עליה ביטל עשה, ומראה בעצמו מידת האכזריות, שהיא מידה מכוערת, וכל שאינו מרחם, אין מרחמים עליו מן השמיים, שאין ראוי גופו לקבל הרחמנות. מצווה נוספת שעוסקת גם היא בחמור מופיעה במקום אחר, והיא עוסקת בתאינת המסע על החמור, שנאמר, לא תראה את חמור אחיך או את שורו נופלים בדרך והתעלמת מהם, הקם תקים עמו. כלומר, לא רק לפרוק את המסע שעל החמור אנחנו מצווים, אלא גם לעזור לטעון אותו מחדש. וכאן יש מקום לשאלה. כיצד אנחנו צריכים לנהוג חברים כשניצבים בפנינו שני חמורים? אחד ממתין לפריקת המסע מהגב שלו ואחד להטענת המסע. איזו מצווה הקודמת? עזוב תעזוב או הקם תקים? לכאורה ברור שעזוב תעזוב קודמת. למה? כי אם אנחנו נסייע לטעון את המסע על החמור השני, החמור הראשון שממתין לפריקה בינתיים יקרוס ויצטער, ואם כוונת המצווה למנוע צער בעלי חיים, ברור שהחמור שממתין לפריקה קודם לזה שממתין לטעינה. אלא שכאן עולה שאלה חדשה. האם אתם מעלים בדעתכם אפשרות כלשהי שבה התורה תצווה להקדים את טעינת החמור לפריקתו של החמור המתמוטט? ובכן חברים, עד כמה שזה יישמע מוזר, יש אפשרות כזאת, והיא מתרחשת במקרה שבו החמור שממתין לפריקה שייך לאדם שאנחנו אוהבים, ואילו החמור שממתין להטענה שייך לאדם שאנחנו שונאים. במקרה כזה, התורה מצווה עלינו להקדים ולטעון, ורק לאחר מכן לפרוק. למה? ומה עם צער בעלי חיים? על כך משיבים חז"ל בתלמוד שהם אומרים, לחוף יצרו עדיף.
נכון אומרים חז"ל, אסור לצער בעלי חיים, ולכן בדיוק בגלל זה הפריקה קודמת לטעינה. אבל כשצער בעלי חיים מתנגש עם עזרה לאדם שאנחנו שונאים, העזרה שאנחנו מעניקים לו קודמת לצער בעלי חיים. למה? כי היא מתנגשת עם היצר שלנו. לחוף יצרו עדיף, כי לעזור לאוהב זה לא ממש מתנגש ברצון, ולעזור לשונא מתנגש ועודך. ובגלל שעזרה לשונא מכריחה אותנו להתגבר על הרצון, ובגלל שההתגברות הזאת היא זו שהופכת אותנו לבני אדם, מהם אפשר לטבוע לרחם על בעלי חיים, לכן היא קודמת. במצוות האלה התורה מלמדת שהמעמד של בעלי החיים והאיסור לצער אותם מקורו בהיותנו בני אדם, שבשונה מבעלי חיים כן מסוגלים להתגבר על היצר שלהם, ולכן כשאיסור צער בעלי חיים מתנגש עם ההתגברות על היצר ועם המאבק בו, יידחה צער בעלי חיים מפני ההתגברות על היצר, ויקדים האדם לעזור לשונא לטעון לפני שהוא עוזר לאוהב לפרוק. למה? כי ההתגברות על היצר היא הבסיס למוסר. במצוות עזוב תעזוב התורה מלמדת שהדאגה לבעלי חיים נחשבת מצווה לא בגלל מעלת הבהמה, אלא בגלל מעלת האדם. ולכן כשהדאגה לבעלי חיים משרתת את ההתפתחות המוסרית של האדם, הוא מצווה לרחם עליהם וגם להכיר להם טובה. אבל כשהרחמים על בעלי חיים משמשים תחליף לעבודה עצמית, לא זו בלבד שאין במעלה, אלא להפך. זה ההבדל בין הנשיקה שהעניקה הגרמניה לכלב שלה, ובין הקערה שהציב הרב לופיאן זצ"ל בפני החתול של הישיבה. זה ההבדל בין מי שמרחם על בעלי חיים ומעלה אותם למדרגת בני אדם, לבין בן אדם שמרחם על בעלי חיים כי הוא יורד אל מדרגתם בגלל שהוא בן אדם. זה נותן לחתול את מה שהחתול צריך, וזו לוקחת מהכלב את מה שהיא צריכה. איך זה קשור לבית הדין בהג? פשוט מאוד. פרשת השבוע התורה מלמדת שמוסר יש לכל אדם. כל ההבדל בין בני האדם הוא בשאלה על מה מבוסס המוסר שלהם, על כיבוש היצר או על קנייה אליו. בפרשת השבוע התורה מלמדת שכשהמוסר מבוסס על כיבוש היצר הוא אמיתי, וכשהוא פועל בשירות היצר הוא מזויף. כשהוא עוזר קודם לאוהב ואחר כך לשונא, הוא מבוסס על היצר ולכן הוא מזויף, למרות שהוא מתהדר בדאגה לבעלי חיים. אבל כשהוא עוזר לשונא תחילה ורק אחר כך לאוהב, גם על חשבון בעלי החיים, מוסר כזה מבוסס על כיבוש היצר ולכן הוא אמיתי, למרות שהוא מתעלם מצער בעל החיים. המצוות האלה התורה מלמדת שכשהמוסר עובד אצל היצר, היצר הוא האדון והמוסר משרת, ודרכו של משרת שהוא משרת את האדון שלו, ולכן כשהרצון רוצה, המוסר תמיד יתיישר לפי הרצון, ובגלל שהרצון לא בהכרח מוסרי, אפשר בשם המוסר לנשק כלבים ולדאוג לרווחתם, ובשם הרצון לרצוח בני אדם או להתעלם מהמצוקה שלהם. זהו המקור של הצביעות המוסרית האנושית, שמראה את תלפיה המוסריים מצד אחד, אבל מסתירה את העובדה שהמוסר האנושי משועבד לרצון. עכשיו הבנתם איך זה קשור לבית הדין בהג? בבית הדין הזה יושבים שופטים שמונו על ידי המדינות שמינו אותם, ולכן הם אמנם אמורים לשפוט בשם המוסר, אבל על פי הרצון של אלה ששלחו אותם. וכשזה קורה, המוסר עובד אצל הרצון, ואז הכל אפשרי. אפילו להאשים ברצח עם, עם שבוצע בו רצח עם, על ידי שופטים שמונו על ידי אומות שהיו שותפות לרצח הזה, או שתקו כשהוא התרחש. ועוד נקודה לסיום. למעצב האופנה הגרמני קארל לגרפלד לא היו ילדים, אבל לפני שהוא מת, הוא בכל זאת הוריש את הכסף שלו שנעמד ב-150 מיליון לירות סטרלינג, למי? לחתול שלו שאותו הוא מאוד אהב ושהיה לו איתו קשר עמוק מאוד. נכון רגיש? אז זהו, לא בטוח. ללגרפלד מאוד הפריע שמהגרים ממלאים את המולדת שלו, ולכן הוא אמר את המשפט הבא ואני מצטט. גרמניה אינה יכולה
גם אם עברו עשרות שנים, להרוג מיליוני יהודים רק כדי להכניס לשטחה במקומם מיליונים מאויביהם הגרועים ביותר. הבנתם? ככה זה כשהיצר הוא האדון של המוסר. אפשר להוריש מיליונים לחתול ובד בבד להיות אטום לרציחת מיליוני בני אדם. אפשר בשם ארגון שרוצה לרצוח עם, לטבוע עם שמתגונן בפניו ולהאשים אותו ברצח עם בשם מי שרוצה לרצוח אותו. והעולם, כמו אז גם היום, שותק. בשם המוסר כמובן. שבת שלום. פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.